אלירן, אתה רוצה להגיד משהו? אתה מתחרט על מה שעשית? שום דבר לא יכול להכין אותך למה שעברנו עכשיו כל המשפחה. זה היה מאוד קשה, מאוד מטלטל. זה היה מנפץ, זה היה קורע לב, אבל זה היה הרגשה של גם משהו משחרר, שהרוצח האכזר של מיכל, אחותי הקטנה, הבת שלנו, האחות שלנו, האמא של... שהיא קיבלה צדק היום, והרוצח האכזרי אלירן מלול, האיש של האבא של התינוקת שלה, קיבל את העונש החמור ביותר בספר החוקים, כמו שמגיע לו, ואנחנו מקווים שהוא ינמק בכלא, ולא יראה אור יום, וגם לא יצא לחופשות, כמו שאנחנו יודעים שמגיע לרוצחים במדינת ישראל. אנחנו נמשיך, ונמשיך להיאבק. מקווה שהמקרה של אחותי מיכל סלע, זכרונה לברכה, יהיה לנגד עיניהם של השופטים הבאים, אבל גם של הרוצח הבא. ושהוא ידע שהציבור לא ישכח ולא יסלח, ומערכת המשפט לא תשכח ולא תסלח.